אבל החקיקה הפרטית הפכה להיות יעד למתקפה של עיתונות, של חלק מהפוליטיקאים בעצמם, אלה שלא מסוגלים להעביר חקיקה, אלה שזה יוצר להם איזושהי בעיה, מקלקל להם קצת את ההרמוניה או את השליטה במצב. והיה גם ניסיון במהלך הקדנציה הזאת לבוא ולהוריד את המכסות של החקיקה הפרטית התקציבית, הפרטית בכלל, לא התקציבית, אני מתקן, כי יש חקיקה פרטית כמו חוק הלוביסטים שיזמה שלי, שהיא לא תקציבית אבל היא בעלת חשיבות דמוקרטית וחברתית מאוד מאוד גדולה. היה ניסיון לצמצם את היקף החקיקה הפרטית בתמורה לאיזושהי הבטחה ארטילאית להגדלת היקף הפיקוח של הכנסת על הממשלה כרשות מבצעת. ולמרות שאני מאוד מקווה שבכנסת הבאה נהיה לא בספסלים שבהם ישבתי בקדנציה הזאת, אני חושב שזו טעות חמורה גם מבחינת המשחק הפרלמנטרי וגם מבחינה מהותית לנסות לפגוע באפשרות לחוקק חקיקה פרטית. כי אנחנו כבר הלכנו ב-2003 ועשינו דבר שלפי דעתי נכון כאשר הגבלנו את החקיקה הפרטית התקציבית, או יצרנו איזה כללי משחק שמכבידים לעשות את זה כדבר של יום ביומו. רוב מיוחס בשלוש קריאות מעל להיקף תקציבי מסוים וכדומה. אבל לבוא גם אחרי שעשינו את הדבר הזה ולחתוך את האפשרות לחקיקה פרטית על ידי צמצום המכסות, על ידי צמצום ההיקף שלה, זה פשוט בעיניי באופן ישיר להגדיל את כמות העוולות החברתיות ולהגדיל את אי הצדק בחברה. והחקיקה הפרטית הפכה להיות כלי חשוב מאוד, בעיקר בעידן שבו הרשות המבצעת נחלשה מול הפקידות. ולמעשה, בהרבה מאוד מובנים, כמעט אין משמעות לעל מה מתנהלת מערכת הבחירות ומה התוצאות שלה, כי המדיניות כפי שהיא נקבעת באגף התקציבים ובמקומות אחרים, היא תישאר אותו דבר על פי אותו סדר עדיפויות. כמעט ללא שינוי. והמשחק בין הרשות המבצעת לבין הפקידות הוא כל כך צמצם את היכולות של הדרג הפוליטי הנבחר, שהתיקון יכול לבוא מכיוון הדרג המחוקק הנבחר, ולכן יש לזה חשיבות גדולה ביותר. חקיקה פרטית זה הרבה מאוד עבודה, זה דבר מאוד מפרך, זה דבר מאוד קשה, זה לא להיכנס בסינק לחדשות ערוץ 2, למרות שלהיכנס בסינק